רבקה, אנחנו יכולים להתחיל. אז ערב טוב לכולם, נעים להכיר. אני רבקה, אני מנהלת קשרי אחיות במיזם של וונדר. אנחנו שמחים שאתם איתנו. הערב אנחנו בוובינר בנושא סכרת. אנחנו נציג לכם את חברת וונדר אחות מוסמכת עד הבית ונעמיק לגבי השירות שאנחנו מעוניינים להרחיב בתחום הסכרת בסקטור הפרטי. איתי הערב אושרת גוזלן, המנהלת המקצועית של וונדר. מצורף לכם כבר בצ'אט קישור למי מכם שיהיו מעוניינים לקבל פרטים נוספים ולהצטרף לשירות. אתם מוזמנים להיכנס ולהירשם, גם המספר נייד שלי מצורף שם למי שרוצה פרטים נוספים, ואנחנו ניצור איתכם קשר בהמשך. שיהיה לכולנו ערב פורה ומהנה. אושרת. טוב, ערב טוב לכולם, ואני מאוד מתרגשת לקראת הוובינר הזה. מלבד רבקה יש איתנו עוד כמה שותפים. יש כאן את ענת דורון, שהיא אחות מומחית קלינית בסכרת משירותי בריאות כללית, והיא אמונה גם על כל החלק של התחום הטכנולוגיה בסוכרת בקופה. עוד נמצאת איתנו כאן אורטל, שהיא אחות ברקע טיפול נמרץ, שותפה פה בוונדר. ובעצם המטרה של הוובינר הזה זה קצת לפתוח לכם חלון לעולם שאולי אתם מכירות או לא מכירות, להציג לכם את וונדר ואת הפעילות שלנו בסקטור הפרטי, ולדבר איתכם בעצם ביחד, לעשות איזושהי חשיבה משותפת כיצד אפשר לקדם את האחיות שמגיעות מתחום הסוכרת במתן טיפול למטופלים בסקטור הפרטי, בדגש על המתאר הביתי, אבל לא רק. ענת הייתה שותפה לדרך בתהליך החשיבה, קודם כל להבין את הצורך, ומצד שני לבנות ולחשוב איזה ערך קליני ומקצועי אחיות סוכרת יכולות להביא לפעילות הזו, ואיך אפשר לתת לכם את הבמה ואת המקפצה להשתלב בתחום הזה. ואנחנו ניגע בזה בחלק השני של הוובינר. ברשותכם אני אציג לכם את וונדר, כי זה מאוד חשוב שתבינו מי אנחנו, זה יתחבר לכם אחר כך מאוד טוב לחלק השני, כשנדון על איך אתם יכולים להיות שותפים, ומי מכם כמובן שירצה, אנחנו נשמח מאוד לשתף פעולה בהמשך. אם אפשר, רבקה, בבקשה להעלות את המצגת. אז בעצם וונדר, אפשר לה שקף נוסף. וונדר, יש הרבה מאוד חברות היום בשוק שנותנות שירותים של אחות מוסמכת עד הבית, ויש פעילות מאוד מאוד מצומצמת של אחיות פרטיות שהיום יצאו לדרך עצמאית ובעצם נותנות את השירות בעצמם בבית המטופל. הרעיון המיוחד בוונדר נולד בעצם אצל המשקיע שלנו, אצל הבעלים של החברה, שסעד את אמו בעקבות מחלה קשה, ובחודשים האחרונים לחייה הוא חיפש אחות שתלווה אותה. הוא קיבל שירות מהקופה שבה היא הייתה מבוטחת, אבל השירות הסתכם בערך בביקור של אחות בשעה ביום, וכן לא ביקור רופא, אבל יש עוד 23 שעות ביממה מלבד השעה שהאחות הייתה, והצורך היה גדול, והצורך של אמא שלו בסיוע, בטיפול בכאב, בטיפול בסימפטומים היה מאוד מאוד גדול, והקופה בעצם לא הייתה מסוגלת לתת את המענה לצרכים שלה. ואז הוא בעצם רצה להביא אחות פרטית אליה הביתה, והוא פשוט לא הצליח למצוא. הפתרון שהוא עשה בסוף זה הוא פשוט נכנס לאחד מבתי החולים, עבר מחלקה ופשוט ביקש באופן אישי מהאחיות לבוא ולעזור לו לטפל באמא שלו עד שהוא מצא את האחת שסייעה לו בזה. והוא החליט להקים את המיזם הזה ולהנגיש שירותים של אחות פרטית לכל אדם שיהיה חפץ בכך. והוא בעצם פיתח אפליקציה. המיזם הזה בעצם מוביל אפליקציה קצת דומה לגט טקסי, לוולט, שכל העולם נכנס לתחום הזה. כמובן שהאפליקציה של וונדר היא אפליקציה הרבה יותר חכמה, כי היא נוגעת בעולמות הרפואה. ובעצם באפליקציה הזאת המטופל נכנס ומגדיר מה הצורך שלו, איזה טיפול בדיוק הוא רוצה. טיפול תרופתי, החלפת חבישות, טיפול בפצע קשה ריפוי, טיפול בסוכרת וכו' וכו'. והוא גם מחליט והוא מבקש מתי הוא רוצה את הטיפול ואיפה הוא רוצה את הטיפול, והאפליקציה הזאת יודעת למצוא לו
את האחיות שמתאימות מבחינת הניסיון, הידע הקליני, ההכשרות, במקום ובזמן, במיקום הגיאוגרפי ובזמן שהוא הגדיר, עבור הטיפול. והוא בעצם דרך האפליקציה מזמין את האחות אליו הביתה. אפשר להתקדם. כל הדבר הזה בעצם קורה באופן פרטי ובבית המטופל. כולנו יודעות, כולנו נשות מקצוע, אנחנו יודעות שבעצם המיטר הביתי, כל הנושא של העברת משקל הכובד למיטר הביתי הולך ומתפתח לאורך השנים, עם כל המגמות שקורות היום במערכת הבריאות בארץ ובכלל בעולם, ומצוקת האשפוז, ואנחנו רואים יותר ויותר טיפולים שניתנים במיטר הביתי. לצד זה תכניסו את הזדקנות האוכלוסייה, עלייה בתוחלת החיים, הגידול במחלות הכרוניות, במורכבות של המטופלים, משרד הבריאות שמעודד הסתה למיתרים של אשפוז ביתי, ואנחנו רואים יותר ויותר את הצורך בטיפולים ביתיים, וקיים פער בין הצורך לבין מה שמערכת הבריאות הציבורית מסוגלת לתת, ומטופלים רוצים טיפולים בתוך הבית שלהם, טיפולים פרטיים, ואנחנו האחים והאחיות לא נמצאים שם. מקצועות הרפואה כבר הרבה מאוד שנים שם, זה משהו שהפך להיות חלק מסטנדרט הטיפול. לנו האחים והאחיות, יש לנו הרבה מאוד מה להציע בשירותים הרפואיים במגזר הפרטי, ואנחנו כמעט לא נמצאים שם, ובטח לא נותנים את המענה לצורך שקיים. אפשר להתקדם. ובעצם הפתרון שלנו, כמו שאמרנו, לטווח הקצר, זה לאפשר לכל אדם, לכל מטופל, לכל בן של מטופל, משפחה של מטופל, ליהנות משירותים של אחים ואחיות עד הבית, עם סטנדרט מקצועי גבוה. אנחנו ניגע בו עוד רגע איך אנחנו מקפידים על סטנדרט המקצועי. ומצד שני, עבורכם האחים והאחיות, אנחנו נותנים לכם פלטפורמה לחופש תעסוקתי במקום שאתם תרצו, ובזמן שאתם תרצו לתת אותו. סוג של תוספת הכנסה תקראו לזה, הגדלת הטיפולים מעבר לשעות הפעילות שלכם. רוב האחיות היום בוונדר הם אחיות במגזר הציבורי, שעובדות בזמן הפרטי שלהם ועושות תוספת הכנסה ומשתלבות בתוך השוק הפרטי של וונדר. איך אנחנו מסתכלים על הטווח הבינוני בוונדר? אנחנו רוצים ללכת ולהתרחב לעוד שירותים בעולמות הפארה-רפואיים עד הבית, עם מגוון שירותים משלימים, עם אספקת הציוד הנדרש וכו' וכו'. הפתרון עצמו של וונדר, אפשר להתקדם רבקה, הוא בעצם שהכל במקום אחד, תחת קורת גג אחת. הנבחרת של אחיות במגוון רחב של הכשרות וניסיון קליני, כאשר אנחנו יודעים לתת את השירותים בפריסה ארצית, 24/7, האפליקציה יודעת לאתר את האחיות הרלוונטיות, להתאים את הטיפול שנדרש לאחות, הכל ללא מגע ידי אדם, עם סינון מאוד מאוד פשוט אבל חכם במוח של האפליקציה. האפליקציה הזאת יודעת גם לבצע את ההזמנה, לבצע את הסליקה, כך שהאחות לא צריכה להתעסק עם תשלומים ועם כספים, אלא הכל מגיע אליה בתשלום ישירות לחשבון. ואותו מטופל יכול גם להזמין שירותים נוספים, ככל שהוא צריך את זה. הלאה. דיברנו על האפליקציה, מילה אפשר להתקדם רבקה. האפליקציה הזאת עומדת בסטנדרט של הבטחת מידע ופרטיות, גם הפרטים של האחיות הם בהבטחת מידע מאוד גבוהה, וכמובן גם הפרטים של המטופלים, והכל מאוד מאוד נגיש מהסמארטפון. אפשר להתקדם. אתם יכולים לראות פה את מסע הלקוח של מטופל שמזמין, הכל בכף יד אחת, מרמה של בחירת הטיפול המבוקש. יש כאן אפליקציה שיודעת להציע למטופל מספר אחים ואחיות שעונים על הדרישה של הטיפול. אפשר לעשות חיפוש שמבוסס אזור גיאוגרפי, ואפשר לראות בעצם איפה אפשר לקבל טיפול. יש כאן אפשרות גם למטופל עצמו בסוף הטיפול לדרג את שביעות הרצון שלו, וזה קצת ייראה כמו בוקינג, כשאנחנו נכנסים ומזמינים מלון, ואנחנו מרוצים מהמלון, אנחנו מדרגים אותו, וכשמחר בבוקר אני אכנס ולקוח אחר ייכנס ונרצה לראות
מה שביעות הרצון של המטופלים מהאחות, הם יוכלו לראות את זה. מטופלים יוכלו לראות את שביעות הרצון שלהם מהאחיות, ולבחור גם על בסיס פרמטר. אנחנו נכתיב להם מי האחים והאחיות, כי בסוף ההחלטה המקצועית היא של וונדר מבחינת ההתאמה לידע ולניסיון הקליני, אבל בהחלט אם האפליקציה תדע למצוא 10 אחיות מתאימות, אז בהחלט המטופל יוכל לבחור על פי דירוג שביעות הרצון של המטופלים מהשירות שהם קיבלו, ובעצם ברגע שהוא מזמין, וונדר בדרך למטופל עצמו. הלאה. אנחנו שומרים על סטנדרט מקצועי מאוד גבוה. אני תכף אציג את עצמי כי לא הצגתי בהתחלה, אני מתנצלת, עוד רגע תראו את הצוות. אנחנו עושים תהליך של מיון וקליטת אחיות עם ראיון אישי. אנחנו מקבלים את כל התעודות הכשרה, עושים את הווידוא של התעודות האלה אל מול הרשומות של משרד הבריאות. אנחנו בראיון בודקים לא רק את ההכשרות, אלא גם את הניסיון הקליני. מה הניסיון שאיתו הם מגיעים מבחינת מיומנויות, מבחינת טיפולים, מבחינת ידע. ולזה אנחנו בסוף הראיון עושים את ההתאמה לטיפולים שאתם בעצם תיתנו במסגרת הפלטפורמה של וונדר. אתם תקבלו מאיתנו כמובן גם פרוטוקול מתן שירות ברור, ששם כתוב בעצם כל תהליך ותהליך, איך הוא נדרש לעשות בהיבטים המקצועיים. ואנחנו כאן היום כי אנחנו נמצאים בכוכבית הרביעית של השקופית הזו. אנחנו היום כבר 8 חודשים כבר באוויר, כבר חברה, זה כבר לא סטארט-אפ. ואנחנו רוצים לעלות קומה בשירות שוונדר נותנת, ולהעמיק בשירותים ובמקצועיות של השירותים שאנחנו נותנים. אתמול עשינו וובינר עם אחיות בתחום של פסיכיאטריה ו-CBT, ואנחנו רוצים להציע שירות מדויק לאנשים שצריכים את השירות הזה, עם אחיות שבאות עם הרקע והידע בתחום הזה, וכאן אנחנו עושים גם היום איתכם, אחים ואחיות שבאים מעולמות הסוכרת. אנחנו רוצים לייצר קאדר של אחים ואחיות, שהם מומחי תוכן, ויש להם ניסיון קליני בתחום של טיפול בחולי סכרת, ולהציע שירות שהוא מקצועי ומתורגת לאנשים שסובלים ממחלת הסוכרת, ורוצים ליווי כזה או אחר, ותכף נדבר על השירות עצמו. ככה אנחנו עושים גם בתחום הפצע, אנחנו נקדם גם את העולם של הריון ולידה, העולם של גריאטריה שהתחלנו לבחון אותו עם הרבה מאוד שיתופי פעולה, ואיך אומרים, השמיים הם הגבול בהיבט הזה. הלאה. היתרונות ללקוחות, דיברנו עליהם והם ברורים. אנחנו מייצרים פה זמינות, נגישות של שירותים רפואיים של אחיות פרטיות, הפשטות שאפשר להזמין את אותו שירות, וכמובן הנוחות והמקצועיות. ומה אנחנו נותנים לכם בוונדר האחים והאחיות? אנחנו נותנים לכם להחליט מתי אתם רוצים לתת טיפול ואיפה אתם רוצים לתת את הטיפול. אנחנו מכסים אתכם בביטוח מקצועי. הכיסוי, בעצם וונדר מממנת את הביטוח המקצועי של כל אח ואחות שמצטרף לפעילות, ובעצם הטיפול שאתם נותנים במסגרת וונדר מבוטח בעצם עם חברת הביטוח המובילה היום בארץ בתחום של ביטוחים מקצועיים. אנחנו נותנים מעטפת פיננסית 360, מה זה אומר? אנחנו מממנים את פתיחת התיק שלכם אצל רואה חשבון, ואתם מקבלים בעצם רואה חשבון בעלות מסובסדת, אם תחליטו שאתם רוצים את הרואה חשבון שלנו. כמובן מי מכם שכבר יש לו תיק עוסק פטור או עוסק מורשה, רשאי להמשיך עם הרואה חשבון שלו. הגבייה נעשית על ידי וונדר, כך שאתם לא מתעסקים עם כספים וסליקה. אנחנו אלה שמאתרים עבורכם את הלקוחות, ובעצם אנחנו מפנים אתכם לביצוע הטיפול הקליני, ואתם מקבלים תשלום ישירות לחשבון הבנק שלכם בתום התהליך. מי הצוות? מילה על עצמי. אני, רוב הקריירה הקלינית שלי, המקצועית שלי, הייתה בחיל רפואה, 25 שנות שירות, במגוון רחב מאוד של תפקידים בעולם של פיקוד, ניהול, של שירותים רפואיים, של מרכזים רפואיים, של משאבי ריפוי. בתפקידי האחרון הייתי האחות הראשית בצה"ל, ובעצם לפני 3 שנים פרשתי, והחלטתי שאני יוצאת לדרך עצמאית ועושה את הדברים שאני אוהבת, בין היתר עוסקת בעולם של חדשנות ויזמות בשירותים רפואיים, ובדרך כבר הצלחתי והספקתי לעשות את המומחיות במדיניות ומינהל בסיעוד. ולפני שנה מנכ"ל החברה שלומי, שתכף נדבר עליו, נפגש איתי, סיפר לי על וונדר, ווונדר מאוד התחברה
לחזון ולאופן שבו אני רואה את כוח האדם, את ההון האנושי המדהים הזה של המקצוע שלנו. ואני מאוד מאוד התרגשתי שאני יכולה לקחת חלק ולו במעט על מנת לקדם את המעמד של האחים והאחיות בסקטור הפרטי במקרה הזה של וונדר, ולייצר להם איזושהי פלטפורמה של מקפצה, לפעמים לתחום שאנחנו אחים ואחיות קצת חוששים לצאת אליו, ולפעמים אנחנו חוצרים את המקפצה הזו לפני שאנחנו עושים בדרך עצמאית לגמרי. שלומי ליפשיץ הוא מנכ"ל החברה, איש רב פעלים, בא מהעולמות של הסטארט-אפ, עולמות של הקמה של מיזמים טכנולוגיים, הוא בעצמו גם מתנדב פעיל בארגוני הצלה, וכונן רפואת חירום. הרבה פעמים אני יכולה לשבת איתו בפגישה ואז הוא פתאום יקום ויצא רגע לטיפול רפואי ואז יחזור, וזה העולם שלו. בא עם הרבה מאוד אמביציה, חזון והסתכלות מאוד מעניינת על האופן שבו אפשר לפתח את וונדר קדימה בעשור הקרוב. רבקה הציגה את עצמה מעבר לזה שהיא ארגנה את הוובינר הזה ומובילה אותו ואחראית על כל הנושא התפעולי. היא גם אחראית על קשרי האחיות בוונדר וגם על הקהילה שלנו בוונדר. יש לנו כבר קהילה מאוד גדולה. שרון הוא מנהל הטכנולוגי שלנו, הוא יזם, הוא איש טכנולוגיה, הוא גם מלווה מקצועית הרבה וחבר דירקטוריון במיזמים שונים, טכנולוגיים שונים בארץ ובחול. הלאה. ובאמת בשקפים אחרונים קצת שתבינו מה עשינו עד היום בשמונת החודשים שוונדר קיימת. 450 אחיות כבר עברו אישור שלנו ונכנסו לפעילות. 1,200 אחיות, זה ממש הפך להיות ויראלי בקרב אחים ואחיות, נמצאות בתהליך אישור, בין אם זה העלאת מסמכים, בין אם זה רעיונות וכולי. אנחנו הצלחנו כבר לתת שירותים רפואיים על ידי אחים ואחיות בפריסה ארצית מדן ועד אילת. אתם יכולים לראות שבהשקה, עד עכשיו עשינו אגב השקה שקטה, אנחנו כמעט ולא מפרסמים, ממש במשורה, יחסית למיזמים אחרים שעולים לאוויר. התחלנו עם 16 טיפולים בחודש ינואר, אוגוסט כבר חצינו את קו ה-200 וזה רק עולה. ועוד מגמה מעניינת שיש בטיפולים האלה, בתמונת המצב הזו, שבחודשים האחרונים, בחודשים הראשונים ראינו בעיקר הזמנות של השגחות יום, השגחות לילה, ולא שיש לי משהו נגד השגחות, אבל זה מאוד מאוד תסכל אותי, כי זה הראה לי שהציבור הרחב לא יודע מה הערך הקליני והרפואי והטיפולי שאחים ואחיות יכולים להביא. וזה בא לידי ביטוי בהזמנות בהתחלה. ולאט לאט גם עם עיצוב וגם עם פרסום וגם עם מפה לאוזן ומטופלים שסיפרו עלינו ושביעות רצון מאוד גבוהה, היום אני יותר מגאה לומר לכם שמרבית האחוז הלא מבוטל של הפניות אלינו והטיפולים שעשינו במיוחד ביוני, יולי, אוגוסט, היו רובם קליניים ונגעו בעולמות של גריאטריה, של סוכרת, של טיפול בפצע קשה ריפוי, של נשים בהיריון, כל מה שקשור לטיפול בילוד. אנחנו עושים הדרכות למטופלים לפני שחרור הביתה, לטיפול בצנתר בווריד מרכזי, ביחד עם חברת רמדיקס, ועוד ועוד ועוד, וזה רק הולך ועולה ומראה שהמגמה היא מגמה מאוד חיובית, והצורך הוא צורך קיים. שקפים אחרונים, אני רוצה לספר לכם קצת על השיתופי פעולה מאוד מעניינים שכבר וונדר רקמה בזכות ההובלה של המנכ"ל שלנו. אנחנו היום ספק מאושר באגף השיקום במשרד הביטחון, ונותנים בעצם שירותים של אחים ואחיות לטיפולי בית במגוון תחומים. שת"פ מאוד מעניין וערכי יש לנו עם ארגון אלמנות ויתומי צה"ל, ואנחנו מספקים בעצם אחיות לילה לנשים שהתאלמנו במהלך המלחמה וילדו, ואנחנו מסייעים להם בטיפול בילוד ובהדרכת הילוד. אנחנו מתחילים שיתוף פעולה עם ביטוח לאומי לכל מה שקשור להערכות תלות והערכות תפקוד, שיתופי פעולה עם אסותא, עם חברות ביטוח, על מנת להכניס לתוך כתבי שירות את האחיות פרטיות,
כדי לסבסד את השירות עצמו ולעודד אנשים להזמין. הלאה, רבקה. אתם יכולים לראות פה את רמדיקס, כמו שציינתי. אנחנו בעצם בשיתוף פעולה איתם להדרכות לפני שחרורים לטיפול ביתי, להמשך אשפוז ביתי. הלאה, והשקף האחרון, בעצם אנחנו בעצם רק בתחילתה של דרך. אנחנו מאוד רוצים להרחיב את השירותים מלבד הסוכרת לעולמות השיקום, לעולמות הפצע שכבר התחלנו והיד עוד נטויה. אנחנו רוצים להגדיל את שיתופי הפעולה שלנו בשוק, לתת גם מעטפת של ציוד רפואי משלים כדי להגדיל את הגמישות של אותה אחות בבית של המטופל, ועבודה כמו שציינתי אל מול חברות הביטוח. ואיפה אפשר לסגור את זה, רבקה? ואיפה בעצם אנחנו, אתם כאן יכולים בעצם להיות רלוונטיים, ואני תכף אעביר את רשות הדיבור לענת. אנחנו בוונדר ב8 חודשים האלה ראינו צורך הולך וגובר בשירות של אחות סוכרת. מטופלים או המשפחה של המטופל פונה אלינו ומבקשת עזרה, ליווי, הדרכה, טיפול, איזון של חולים סוכרתיים מורכבים, כל מה שקשור למניעה של סיבוכים, לטיפול בסיבוכים של סוכרת, ואנחנו מבינים שיש פה צורך שמחייב אותנו להסתכל על כוח האדם שנותן את השירות הזה בצורה אחרת, ולייצר בוונדר כוח אדם מקצועי שמבין, מכיר, יודע לתת את השירות עצמו. ענת, אני אשמח שתרחיבי מתוך ההסתכלות שלך מהמקום הקליני כמומחית בסוכרת, איך את רואה את הדברים, ואז נפתח את זה בעצם לשיח חופשי. בבקשה, ענת. יופי. קודם כל אני מאוד מתרגשת להיות פה היום. אני ככה אציג את עצמי למי שלא מכיר, אני רואה פה הרבה פרצופים מוכרים. שמי ענת דורון ואני אחות סוכרת מומחית קלינית, כמו שאושרת הציגה אותי. אני עובדת במחוז שרון שומרון בכללית, אני עובדת בכמה מרפאות כאחות מומחית, ובעצם מובילה את תחום הטכנולוגיה במחוז, לא בכללית כולה. ובעצם אני פגשתי את שלומי לפני פחות משנה, לצערי בנסיבות לא משהו, גם כמי שהגיע אליי הביתה לא לטפל בי, אבל בקרוב משפחה שלי כמתנדב איחוד הצלה, אבל לא, מזה לא התפתח שום דבר. כן פגשתי אותו שוב כשהיה כינוס של כל אנשי הרפואה בתל מונד, שם אנחנו גרים, אחרי שפרצה המלחמה, ובעצם כל יישוב היה צריך ככה לגייס את האנשים שלו, ושלומי מספר לי בסיום הפגישה הזאת על המיזם שלו. מישהו ככה הציג בינינו ואני אומרת לו, יש לכם מקום לחיות סוכרת גם? הוא אומר, יש מקום. עכשיו אני מבינה גם שהוא אמר יש מקום, כשבחזון שלו הוא מבין שיש מקום, אבל עוד אין שום דבר קונקרטי. ובעצם נרשמתי לוונדר די מההתחלה, סליחה, יש פה סוף יום של בית. ובעצם הייתי שותפה וחוויתי רצינות מאוד גבוהה, שזה בעצם מה שמשאיר אותי בוונדר וגורם לי לרצות להמשיך. זה לא במקום העבודה שלי בכללית, זה יהיה תמיד בנוסף. אני כן פוגשת בוונדר אנשי מקצוע, אם זו אושרת, שהיו לי איתה כמה שיחות בשביל להבין מה זו בעצם הסוכרת ולמה אני חושבת שיש מקום לתת או שיהיה ביקוש לנושא הזה בכלל, לטפל באנשים באופן פרטי בסוכרת. אז אני משתפת אותה ביום יום שלי, באורך התור אליי, אני משתפת אותה ויש לה שאלות של אשת מקצוע, בעצם מה אני עושה בפועל, מה אני עושה כשאני פוגשת את המטופל, מה הסמכויות שלי, מה אני יכולה לתת, מה אני לא יכולה לתת. אנחנו מדברות על הנושא של אחיות שכן עשו קורס על בסיסי בסוכרת אבל לא עבדו בזה בפועל. האם אנחנו נוכל לקבל אותם לוונדר ולשלוח אותם למטופלים? אז לא. אנחנו נרצה סטנדרט מקצועי מסוים, שכשאחות מטעם וונדר מגיעה לחולה עם ייעוץ סוכרת, היא תעמוד בסטנדרט הזה, כי היא מייצגת את וונדר. אז היום הוא רוצה היום האחות הזאת תגיע ומחר אנחנו רוצים שאולי גם קרוב משפחה שלו שגר בקצה אחר של ישראל יבקש את אותה אחות מוונדר. זאת אומרת שאנחנו רוצים לשמור פה על סטנדרט מקצועי מאוד גבוה. באמת אני
אני לא ממייסדי המקום, אני גם לא עובדת בוונדר, אני בדיוק כמוכן. אני נרגשת להיות פה כי אני סוף סוף, אני לא רוצה לקבל מוונדר זימונים להשגחות וגם לא לזריקות וולטרן. אני רוצה לבוא כאחות סכרת ולעשות את העבודה שלי, שזה מה שאני יודעת וזה מה שאני אוהבת לעשות. ואני מודה על הפלטפורמה הזאת שאני גם אוכל להרוויח פר שעה סכום שהוא הרבה יותר קרוב למה שאני חושבת שמגיע לי, ולכן אני כאן. אני אשמח ככה, כל מי שרוצה ורוצה, ואני דיברתי עם הרבה אחיות על חלק בהתכתבויות בוואטסאפ, חלק ממש כאילו בפגישות שהיו לנו. בואו תשמעו את וונדר, תראו את האנשים, ואני אשמח ככה שתפתחו מצלמות וזה הזמן לשאול שאלות ולהביע את הרעיונות, את החששות, את הציפיות, את מה שאתן חושבות לנכון. כי הרעיון הוא שתהיה פריסה ארצית מדן ועד אילת, ואם לא תהיה לנו פריסה רחבה של אחיות סכרת, אנחנו דיברנו גם עם אושרת על זה שהטיפולים יהיו חלקם פרונטליים, אבל ברובם לא חייבים להיות פרונטליים. אנחנו יודעות לעבוד היום מרחוק, אנחנו עוד עושות את זה, אני לפחות עושה את זה עוד הרבה לפני הקורונה, שאנחנו עושות הדרכות מרחוק. כך שאנחנו יכולות לתת שירות, אבל כמובן שאם מטופל צריך גם שיגיעו אליו הביתה, אז אנחנו רוצים שתהיה אחות שתגיע אליו הביתה, לתת לו את ההדרכה הזאת, ולכן חשוב לנו שיהיו כל כך הרבה אחיות בפריסה ארצית. אז הבמה שלכם, אושרת, בואי... תודה, ענת. אז הייתי באמת שמחה לשמוע מכם, אחרי שקצת שמעתם על וונדר ושמעתם פה את ענת, איך אתם רואות את השירות עצמו? איפה הערך שלכם כאחים ואחיות? דברים שאולי לא נגעתי בהם, שחשוב לכם שאני יציג, באמת שיח פתוח, נשמח לשמוע אתכם ולתת התייחסות לכל הדברים. אני ארשום ככה תוך כדי את הדברים שעולים פה בשבילי אחר כך, על מנת שאני אוכל לעבד את זה בעין. ובעצם החלום שלי שבסוף הוובינר הזה יהיה לי מספיק דאטה כדי לארוז את המוצר הזה שנקרא שירות על ידי אחות פרטית לחולה הסוכרתי. ומי שירצה מכם, תרצה מכם להצטרף לשירות, מוזמנת. יש לכם לינק, יש לכם את הטלפון של רבקה בצ'אט, ואתם יכולים ליצור איתנו קשר ולהגיד אני רוצה לשמוע עוד פרטים או אני רוצה להצטרף. בכל שלב חשוב לי לומר שאם תרצו לצאת, אתם יכולים לצאת. בכל שלב שתרצו ללכת לדרך עצמאית, אתם יכולים ללכת לדרך עצמאית שלכם. אנחנו פה כפלטפורמה, מבחינתי ווין ווין. אתם מביאים לנו ערך מקצועי מאוד גדול, להנגיש שירות שהוא חשוב, ולקדם את מעמד האחים והאחיות בתוך השירות הזה. ומבחינתכם אנחנו מייצרים לכם את אותה מקפצה לדרך עצמאית, שלא תמיד אנשים קל להם לעשות את זה לבדם, והם היו רוצים את הסביבה, את הסובסטרט הזה רגע לצמוח בו, לפני שהם יוצאים לגמרי לדרך עצמאית. אז אני פה בשבילכם, אני אשמח לשמוע אתכם גם. אני הייתי רוצה לשאול, אתם שומעים אותי? בבקשה. אז אני מיקי, נעים מאוד, אני מסורוקה, אני עובדת כאחות מומחית בסורוקה. ענת, באמת תודה שאת פנית אליי והצעת לי להצטרף לוובינר הזה. יש לי שאלה, יש לי כמה שאלות האמת, בבקשה. אבל לגבי הנושא של להגיע לבית המטופל, הנושא הזה הוא נושא טריקי קצת, לפי כמה שאני מבינה. מפני שאיך אתם יודעים שהמטופל הזה שאני הולכת להגיע אליו הוא מטופל שאני יכולה מיקי, להגיע אנחנו אליו לא שומעים בשלום אותך. וככה בהרגשה בטוחה שאני לא הולכת להתקל. למה? עכשיו לא, אתם שומעים פתאום אותי? נקטעת. איך אני אוקיי. יודעת שמה? שאני הולכת להיכנס לבית של מטופל ולא מצפה לי שם איזושהי הפתעה. אני אגיד לך למה אני אומרת את זה, כי שוות אינסולין. ובזמנו הם היו מגיעים לבתים של מטופלים, הגיע, ולא סתם לא להגיע. אז זה פעם אחת. פעם שנייה, אם כבר אנחנו לא שומעים אותך, מדברת מיקי, את על ממש קטועה. מתן שירות, אנחנו עובדות, הנה ענת בעצמה. עכשיו יותר טוב? אני עכשיו, מקווה. אני הבנתי את השאלה הראשונה שלך, השאלה השנייה אוקיי. מה? השאלה השנייה שלי היא לגבי הטכנולוגיות. כשאנחנו עובדים מול טכנולוגיות, אנחנו משתמשים
בכל מיני תוכנות להורדת נתונים. בדרך הזאת באמת אני יכולה לדבר עם מטופל, ואני לא חייבת להיות פיזית, הוא לא חייב להיות איתי. השאלה אם אנחנו נוכל להשתמש בתוכנות האלה, כי אחרת בלי זה אני לא אוכל לעשות עם הטכנולוגיה יותר מדי. זאת אומרת, אני אוכל, אבל זה די מוגבל. חשוב שיהיו לי את כל האפשרויות להוריד נתונים, לראות את הנתונים. זה משהו, זה מסד נתונים מאוד חשוב, זה דאטה סופר חשובה שאנחנו עובדים איתה כשמדובר בטכנולוגיות. אז מיקי, אני אגיד לך ברמה המקצועית, אני אענה לך פה, שחד משמעית כן. אין שום סיבה שלא. כל אחד עובדת עם המחשב שלה בבית. אני עד לא מזמן הבאתי את המחשב האישי שלי לעבודה בכללית, כדי שאני אוכל לתקשר עם מטופלים מרחוק. אז על אחת כמה שאני נותנת שירות פרטי, אין בעיה. לגבי מיקי, השאלה שלך לגבי המטופל, תראי, קודם כל יש כמה תהליכים שאנחנו עושים כדי לצמצם את אי הוודאות אל מול למי אנחנו מגיעים. פעם אחת המטופל צריך להעמיד פרטי כרטיס אשראי במעמד ההזמנה. אז אני מאמינה שזה כבר מנטרל את כל השחקנים ואת אלה שלא באמת רוצים והכל, כי הוא חייב, אנחנו מאמתים את פרטי כרטיס האשראי, כי ברגע שאחות יוצאת מהבית, אוטומטית הכסף נסלק. אוקיי? ולכן זה כבר מוריד את כל אלה שאנחנו אומרים, יכול להיות שזה סתם תרגיל. הדבר השני שקיים אצלנו בפרוטוקול, שהאחות לפני שהיא מגיעה למטופל, היא יוצרת קשר טלפוני עם המטופל. כי זה לטובת אנמנזה, לטובת הבנה מעמיקה לקראת מה היא הולכת. האם יש הוראה רפואית במקרים שנדרשת הוראה רפואית? האם יש את הציוד? האם צריך להביא משהו מיוחד? האם צריך לשים דגש על משהו מיוחד? זאת אומרת, היא חייבת לאסוף את כל המידע על מנת שהביקור יבוצע בצורה מלאה, מקצועית, איכותית ובטוחה. תראי, אנחנו 8 חודשים, לא היה לנו מקרה שהגיעה אחות למטופל שלא היה צריך את הטיפול או משהו מהדברים האלה שנגעת בהם. להגיד לך שאני מתחייבת ב100% שזה לא יהיה, כנראה שזה יכול לקרות. אנחנו מנסים לצמצם את זה ככל האפשר מבחינתנו, כדי לייצר לאחות סביבה בטוחה לעבוד בה. אוקיי, תודה. דברים נוספים, חברים, הערות באלף, בעין, דברים, מחשבות שלכם, מהמקום שאתם מגיעות ממנו, אל תוך השירות הזה, מה הערך שלכם בשירות כזה, איך הייתם רוצים להמליץ לנו להתייחס ולשווק את השירות הזה כלפי חוץ? אושרת, אני רוצה לשאול, בהמשך לשאלה של מיקי, לגבי טכנולוגיה התוכנות, מה לגבי גישה לתיק הרפואי מבחינת בדיקה, כי אם אנחנו נותנות טיפול וממליצות על איזשהו טיפול תרופתי במסגרת ההרשאות שלנו, זה אמור להסתמך על בדיקות מעבדה שלו. האם זה אמור להתבצע בתוך האפליקציה של קופת חולים בטלפון, או שיש דרך אחרת? מרינה, שאלה טובה. בשלב הזה זה אפליקציה של קופת החולים בטלפון של המטופל, היא מגישה לתיק הרפואי, זה מה שהאחיות שלנו עושות היום, וזה מספק אותם. עכשיו, אם יש משהו ספציפי שהאחות צריכה, היא מבקשת מהמטופל להשיג אותו לפני שהיא מגיעה. אוקיי? לדוגמה, מכתב שחרור ממיון של המטופל אין, או מאשפוז, והיא מבקשת להשיג כדי לראות דברים שהם משמעותיים לקראת הביקור שלה, המטופל דואג להביא את זה. אבל כן, התיק הרפואי הוא התיק של המטופל בקופה. בעצם הרעיון לייצר את הסטנדרט הטיפולי הוא בעצם גם שיהיה איזשהו סוג של שאלון שאנחנו עושות עם המטופל לפני שאנחנו מגיעות אליו, ומה אנחנו מבקשות שיהיה, לא בהכרח הוא יהיה, אבל אנחנו מבקשות שיהיה על מנת שנוכל לתת את השירות הכי טוב שאנחנו יכולות. כי אין לנו גישה למחשבים של הוא יכול להיות מטופל של מרפאה בינלאומית ומאוחדת ואת עובדת בכללית. נכון. אנחנו לא יכולים, אנחנו לא אמורים להסתמך על זה. יש לי גם שאלה, אחרי איזושהי מחשבה. שלום, שמי מילנה, אני אחות מומחית בסוכרת גם. אני חושבת שלי עוד לא לגמרי ברורה הנקודה, הרבה פעמים כשאני נפגשת עם מטופלים, אז כמובן במסגרת העבודה
אני עובדת ספציפית בבית חולים ציבורי, אז אני נותנת המלצות, הנחיות למטופל, ויש גם לפעמים המלצות שאני נותנת אותן בעצם לצוותים המטפלים, לרופאים לצורך העניין שמטפלים במטופל. כאן כאשר הפלטפורמה היא פלטפורמה פרטית, אז זה לא לגמרי ברור עדיין, לא סגור ליד הסוף בעצם איך הדברים אמורים להתבצע. יש דברים שהם באמת כלליים סביב ההתנהלות של מטופל, סביב ההבנה של המצב, סביב ביצוע ההנחיות שהוא כבר קיבל, שיש לו למשל על נגיד טיפול תרופתי או איזה בדיקות עוד כדאי לעשות, אבל מה במידה ואני כן רוצה להמליץ על דברים אחרים, אז פה הנקודה הזאת לא לגמרי ברורה לי בפלטפורמה הפרטית. אושרת, אני יכולה להתייחס? בבקשה, בטח, ענת, בבקשה. מילנה, קודם כל, אני אענה בשני דברים. דבר אחד, בפרקטיקה היום אני עובדת גם, ואני יודעת שיש עוד אחיות מומחיות שעובדות במרפאות ראשוניות ורושמות ייעוץ. כמובן הן לא יכולות לתת מרשם עדיין, כי הן ממליצות על תרופה שהמטופל עוד לא מקבל, והוא הולך עם הייעוץ הזה לרופא משפחה שלו, והרופא משפחה אמור או לתת לו את מה שהאחות המליצה או לא. אוקיי? זה קורה היום כבר. החזון שלי בפועל, שאם אני באה למטופל באופן פרטי ואני אוציא מסמך מסודר עם חותמת של אחות מומחית סכרת, שאותו מטופל יבוא כמו שהוא היה אצל רופא מומחה סכרת, והוא בא עם הסיכום ייעוץ הזה לרופא משפחה, ושרופא המשפחה יקרא ויתייחס לזה בכובד ראש, כי אנחנו יודעות לנסח את המכתבים האלה בצורה מכובדת ומקצועית. אני שמה אותנו בסטטוס כמו שהלכו לרופא יועץ, בדיוק אותו דבר, לבוא אחר כך לרופא משפחה ולתת לו את הסיכום ייעוץ שלנו. אוקיי, תודה. אילנה, אני חייבת לומר לך שלפחות מהניסיון שאנחנו ראינו בוונדר, הסיפור הוא הרבה הרבה יותר מורכב, ובשביל זה אנחנו כאן כולנו. תראו, מטופלי סכרת הולכים לאיבוד. מטופלי סכרת, מי כמוכם יודע, אני במקרה גם יש לי אבא של למעלה מ-40 שנה חולה סכרתי, מאוד מאוד מורכב, מאוד קשה ללוות, להדריך, לצמצם סיבוכים, לאזן סוכרת, כשרק הרופא משפחה בקופת החולים בתמונה. האחיות מדהימות בקופה, הן לא מעורבות בטיפול שלו. אני רואה את זה כחוט השני בהרבה מאוד מקומות, ובעצם הוא די לבד. שבמקרה התמזל מזלו של אבא שלי, שאני מבינה בעולם הזה, אמנם לא כמו אחות סוכרת, אבל אני חושבת שעברתי התמחות בעל כורחי כבת של, ואפילו ענת פה באיזשהו שלב עזרה לי קצת עם תרופות חדשות וכולי כדי לאזן אותו, אבל אני חושבת שמרבית חולי הסכרת אבודים, ואני חושבת שהם לא מבינים אפילו את הערך של האנשים שנמצאים פה היום בוובינר, ברמה של להעריך את תוחלת החיים שלהם ולתת להם איכות חיים טובה יותר. וזה מה שאתם עושים פה. זה מה שאתם עושים עם חולי הסכרת. אתם נותנים להם גם, מעריכים את תוחלת החיים וגם את איכות החיים. בפחות סיבוכים, בפחות אולי כן לא תרופות, באיזון סכרת בלי האפס והדאונס של הרמות סוכר בבוקר ובערב, בלי כל מיני אירועים של איפו. חוויתי את כל הקשת הזאת עם אבא שלי, ואני אומרת לכם שאנחנו חייבים לספר את הבשורה הזאת לציבור. אנשים לא מכירים אותנו בכלל, ובטח את אחיות סכרת בפרט. הידע שלכם הוא עצום, התרומה שלכם אדירה, ואנחנו לא נמצאים בסקטור הפרטי. נקודה, אנחנו לא שם. ואני חושבת שצריך לדחוף את זה ולהביא אתכם לשם. או שאתם תלכו באופן עצמאי ותגידו, שמעתי, לדוגמה בלה תגיד, שמעתי את אושרת היום, וואלה, נתנה לי השראה, אני החלטתי ללכת לדרך עצמאית ולעשות את זה לבד, ותאמיני לי, אני אסתכל, סתם תפסתי אותך בלה, כי את ככה מושכת את תשומת ליבי, ואני אסתכל ואני אגיד, וואלה, איזה כיף. אבל יש הרבה אנשים, הרבה אחים ואחיות שצריכים שנייה את הקפיצה הזאת, ואנחנו מוכנים לתת אותה. אני לא הייתי מצטרפת לוונדר לעולם, אם זאת הייתה חברה שכל מה שמעניין אותה
זה רק הביזנס ולהרוויח. החברה הזאת נולדה מתוך כאב ואובדן. מתוך צער החברה הזאת נולדה. של בן שאיבד אימא. ואני הצטרפתי לחברה מתוך רצון, עשיתי את זה גם בצבא, ואני נשבעתי לעשות את זה, כל עוד אני יכולה ומסוגלת ונותנים לי את הבמה, לקדם את המעמד שלנו. אני עושה את זה בכל מקום, עם כל מי שאני נפגשת, ומי שמכיר אותי קצת יודע את זה, ופגש אותי בכל מיני פורמטים ופלטפורמות, מרמה של משרד הבריאות, עד הרמה של האחות שמטפלת באבא שלי בקופה. בכל הרמות אני מנסה לדחוף ולהעצים את האחים והאחיות, כי אני חושבת שאנחנו לא מספיק דוחפות את עצמנו לעתיד, למקום שבו מקצועות אחרים כבר מזמן שם בפול אנרגי, ואנחנו כאילו חוששות, הולכות צעד קדימה, 2 אחורה, כן טוב, לא טוב, להתקדם, לא להתקדם. ופה יש לכם את כל המעטפת, יש לכם את הידע, יש לכם את הניסיון, אנחנו נדאג להביא לכם את המטופלים, יהיה קשה, כי זה חינוך אוכלוסייה, אנחנו צריך להסביר למטופלים למה כדאי להם להזמין אחות סכרת פרטית, וברגע שאתם תגיעו, אתם תראו שזה יהפוך להיות מפה לאוזן, ומתישהו זה יתפוצץ. צריך הרבה סבלנות, הרבה אמונה בדרך, ומקצוענות, ובשביל זה עשינו את הוובינר הזה. כי אנחנו רוצים אנשי מקצוע מהמובילים בתחום. אנחנו לא נקבל כל אחד לשירות, ואם שבעות הרצון והמקצועיות לא תהיה מספקת, אנשים לא יהיו בשירות הזה. אנחנו לא נתפשר על האיכות של השירות ועל המקצועיות, כי כשאני אומרת, תקבלו את האחות הזאת, אני רואה ואומרת, זאת אחות שהייתי רוצה שתטפל באבא שלי. ככה אני מסתכלת על זה, בצורה הכי אישית שאני יכולה. וחשוב לי לשמוע אתכם, איך אתם רואים את השירות? מה אתם חושבים שכדאי לנו בוונדר לעשות כדי לקדם את זה? איפה הייתם רואים אתכם משתלבים בשירות הזה? ממש חשוב לי לשמוע אתכם. אני הייתי רוצה לשאול משהו בקשר למה שהעלית קודם. קודם כל תודה על זה שחשבתם על אחיות הסוכרת. זה משהו ככה, לנו כמומחיות, לשמוע את זה, אנחנו יודעים שזה באמת, יש מחסור שגם אנחנו בפועל, כשעובדים בקהילה, אז לא כל המטופלים שמעו עלינו. אז לכן רציתי לשאול, גם עלינו ועל השירות שלכם, את אומרת, תשמעו מפה לאוזן, אבל איך גם, אוקיי, לנו הבאתם וובינר. איך תגיעו למטופלים? השאלה פה, האם תגיעו למטופלים של המאושפזים, איך נגיע למטופלים של בקופת חולים, איך זה יכול להיות? כי בדרך כלל המטופלים האלה מקבלים את השירות הכי, בוא נגיד, משתדלים, הם מגיעים לפה ולזה, אז מקבלים את השירות הכי טוב, אוקיי? אבל בואי תשכנעי עוד מטופל, יגיד לך, אני שייך לקופת חולים, מה יש לך משהו ייחודי? כי בעצמו זה משהו שיעלה. אז מה יש לך להציע פה? בושרה צודקת. אנחנו נשווק את השירות הזה בפלטפורמות שלנו, בין אם זה באמצעות שיתופי פעולה, כמו שמניתי בפניכם כרגע. יש לנו עוד כיוונים של שיתופי פעולה מאוד מעניינים. אנחנו נגיע למקומות כמו אוכלוסיות של הגיל השלישי, ששם אנחנו רואים יותר את הסוכרת, ואנחנו נייצר גם שיתופי פעולה אסטרטגיים, בין אם זה ארגונים, גופים, חברות שמקדמות את תחום הסוכרת בכל מיני פלטפורמות. לא רק בטיפול הרפואי, זה יכול להיות בציוד, זה יכול להיות באמצעים, זה יכול להיות בהדרכות, זה יכול להיות בהספקת תרופות. אנחנו נחשוב על הכל. אני למדתי בחיים דבר אחד, קודם כל אחד, הצורך קיים, כאילו, לנו היום זה ברור, לא היינו עושים את הוובינר הזה, לעולם לא הייתי עושה את הוובינר הזה, אם לא הייתי חושבת שיש צורך. 2, אני הבנתי שבעולם של בריאות, אנשים פחות נכנסים לגוגל ויחפשו אחות סוכרת, אלא הם ירצו את ההמלצה מפה לאוזן. וזה משהו שנבנה, הראיתי לכם את הגרף, התחלנו עם 11 טיפולים, היום אנחנו עברנו את 200. 50% מהמטופלים שלנו מטופלים חוזרים. זה אנשים שהזמינו, נגעו בנו, ראו כי טוב, וביקשו עוד הפעם.
אנחנו רואים היום אנשים שמגיעים אלינו דרך אחות שהם שמעו כי יש מישהי שאמרה להם, רופאים שכבר ממליצים עלינו, היו לנו כבר 3 מקרים כאלה, חברות שאיתנו בשיתופי פעולה ומטופלים פונים אליהם וממליצים, מטופלים מחפשים, אנחנו צריכים רק להגיע ולספר להם את הבשורה הזו. זה יהיה תהליך ארוך. איפה אתם נכנסים לתמונה? תראו, אני אחות במקצוע שלי כבר כמעט 30 שנה. כל השכנים שלי פה, כמעט חצי מרחובות, אני תושבת רחובות, יודעים שאני אחות. כל מי שיש לו שריטה ביד, שהבן שלו נשרט ביד, קרוב לוודאי אני אקבל שיחת טלפון. ככה זה עובד. אצלי לפחות ככה זה עובד. אני רוצה להגיד יודעים שאני משהו. אחות, ואז הם מתקשרים ואומרים לי, אושרת, את יכולה להמליץ לי על אחות פרטית? מה את אומרת? הבן שלי צריך אורתופד. את מכירה? אתם צריכים גם להפיץ את הבשורה בעצמכם, כי אתם באים במגע. אני לא מצפה שתפיצו את הבשורה על מטופלים שאתם מטפלים בהם. אבל חוץ מהמטופלים הישירים שלכם, אתם עוד באים במגע עם מאות, אם לא אלפי, מטופלים פוטנציאליים, שמספיק שרק תספרו להם שיש דבר כזה שנקרא שירות של אחות סוכרת בוונדר, וזה נגמר. הם ישימו להם את זה בראש, וביום שהם יצטרכו הם יוציאו את הכרטיס הזה. לינדה, רצית להגיד משהו? כן, כן. אני דווקא, קודם כל, זו יוזמה מאוד מבורכת, כי אתם ממש מתפרצים לדלת ממש פתוחה. אני אישית מקבלת המון פניות לטיפולים פרטיים, ומכיוון שאני עובדת בבית חולים ממשלתי, אז הרבה פעמים איך אני עושה את זה? אין לי, לא פתחתי תיק, אני חושבת בעתיד, אפילו לקראת יציאה לפנסיה, באמת חשבתי על זה אפילו, לפתוח קליניקה פרטית, וכל השאלות האלה של באמת ביטוח רפואי, יועץ מס, כל הדברים, אני חושבת שאתם פותרים את הבעיה הזאת בתוך פלטפורמה אחת, שיכולה באמת אולי אפילו להתחיל את הדרך שם. בואי. באמת אני חושבת שגם אנשים שאני עובדת בבית חולים ברזילי, וגם בדרום המרפאות מאוד מאוד עמוסות, והרבה פעמים ייעוץ כזה של אחות סוכרת, שאני גם הרבה פעמים מזמנת אליי בשעות מעבר, את יודעת, לבוקר, ויש לי באמת מרפאה שהיא מרפאה של מומחית, ויזמתי המון מרפאות שהן ייחודיות, אולי באמת יכולה לתת פתרון, כי גם המרפאות שלנו הופכות להיות מאוד מאוד עמוסות, והרבה פעמים אני מקבלת טלפונים של נו, איך את מקבלת אותי, איך את רואה אותי, אפילו אני מוכנה פרטי. אני חושבת שכן יש לזה מקום, בטח ובטח עם ההתפתחות של האחות המומחית קלינית, היום אפשר לתת גם מרשמים, ואפשר באמת לכתוב ייעוץ מסודר. אני רואה בזה יוזמה מאוד ברוכה. מעולה, תודה. ובאמת כדאי, אני חושבת שזה משהו שהוא באמת יכול לעזור, באמת במקומות פריפריים, כמו דרום, צפון, אולי במרכז יש יותר מרפאות או יותר תורים, אבל באמת באזור שלנו זה מבורך. חד משמעית. תודה לינדה. אנדרי, רצית לומר משהו? כן, אז שלום. אני אנדרי, אני גם מומחה קליני בסוכרת ואני עובד באיכילוב, כרגע בתחום הנפרולוגי, אני גם אח נפרולוגי, ויש לי 2 שאלות בעצם. שאלה אחת היא שייכת אני רוצה פשוט לשאול עם איזה בקשות את ענת לדוגמה נתקלת, ומה מתבקש ממך כאחות סוכרת, כאחות מומחית, מה בעצם, איזה בקשות מהמטופלים יש, לדוגמה, האם לייעץ, האם להזריק אינסולין, האם, לא יודע, לשים ליברה או whatever, זה שאלה ראשונה. שאלה שנייה, שנוגעת לכולנו פה אחים מומחים, לרוב אני חושב, לפני שאני רואה מזהה. והשאלה השנייה בעצם היא בנוגע לייעוץ. עכשיו, אני גם עובד בבית חולים ציבורי, ואני נותן ייעוצים למטופלים. לפעמים אני רואה לדוגמה משהו
או קונטראינדיקציה בטיפול התרופתי שהמטופל מקבל, או משהו שלא מקובל לתת, כאילו לדוגמה שתי משפחות דומות בטיפול, לדוגמה GLP-1 ו-DPP-4, אז לא מקובל לתת, זה לא קונטראינדיקציה, אבל לדוגמה זה לא מקובל לתת. והיו לי דוגמאות שאני נתתי ייעוצים ואני ביקשתי להוריד אחד מהתרופות לדוגמה, ורופאי משפחה פשוט לא הסכימו. לא הסכימו, ואפילו קיבלתי שיחות טלפון, ואמרתי להם, אוקיי, אז אם אתם לא מסכימים, תשלחו אותו לרופא סכרת, כי הרבה מטופלים בכלל לא מטופלים במכוני סכרת. והיה לי מטופל אחד שהוא גם מטופל דיאליזה, והוא ממש אמר לי, אתה יודע, הוא לא רצה להוריד לי, אבל כשהגעתי אחרי כמה חודשים לרופא סכרת, הוא הוריד לי את הטרג'נטל, דוגמה, והוא מקבל גם אוזלטי. אז זה פשוט היה חבל שהוא כל כך הרבה זמן חיכה למומחה, ורופא משפחה לא הסכים לתת או להסכים מה שאני המלצתי, מה שאני בעצם נתתי בייעוץ. אז איך אנחנו פה בעצם מתגברים על הנושא הזה? ענת, את רוצה להתייחס? כן. אנדרי, קודם כל אתה מעלה פה את כל האישויים שיש לנו ביום יום, גם בקופות כשאנחנו עובדות, לפחות אני חווה את זה. היום אני עובדת שנה בערך במרפאה ראשונית, אוכלוסייה שכנראה לא תהיה מטופלת בוונדר, רובה, לא כולם, אבל באמת אוכלוסייה סוציו-אקונומי נמוך מאוד, ואלה הדברים שאני מתמודדת איתם. ממש לשנות טיפול תרופתי, ממש לעלות על כפילויות, ממש לתת המלצות, שלפעמים רופא המשפחה נתן פה מרשמים למשך שנים ongoing, בלי אפילו לתת את הדעת, ואז באה ענת החוצפנית, כמה זמן מכירים אותך, ואת משנה פה סדרי עולם. אז כן, לא תמיד זה מתקבל בברכה, ובעצם, אתה יודע, חוץ מלכתוב מכתב מנומק, למה? ואז גם אני נתקלתי בשני מטופלים שיש לי, או שעולים לי עכשיו לראש, שאמרתי להם, טוב, אני הסברתי, זכותו לא לקבל את דעתי, אנחנו נמתין בנחת עד שתגיע לרופא סכרת, בינתיים אני ממליצה להיזהר ולעשות 1, 2, 3. אתה יודע, ללכת בגבולות מה שמותר לי, ואותו דבר אני בטוחה יהיה גם עם ייעוץ פרטי שאני אכתוב ואני אתן למטופל. כן, זה יקרה גם. שנייה, אני רוצה להדגיש משהו. פה לדוגמה את בציבורי ואת נותנת המלצה, הוא יכול לקבל או לא יכול לקבל. הוא בעצם המטופל לא שילם, לא השקיע, זאת אומרת הוא שילם, לא יודע, מה ש... אבל יש לנו גם רופאי סכרת עצמאים, שמטופל שילם, אני אתן דוגמה, אתם כולכם לא, פשוט לא תבינו במה יבואו לך מדובר. בטענות, אני קיבלתי שירות, אתה המלצת לי, שילמתי, בסופו של דבר כאילו לא עשו לי מה שאמרת, וכאילו התשלום הלך אבל גם רופא סוכרת, גם רופא עצמאי, נכון, את צודקת, אבל רופא לא חייב סוכרת יש לו לקבל. מעמד הרבה יותר, נכון לעכשיו, יותר גבוה, אז הוא לא יבוא אין לרופא. בעיה, אז שישלם פי 5 וילך לרופא סכרת פרטי אם יש לו כסף, והוא ישמע כנראה את אותו דבר, ואז אולי רופא המשפחה ישתכנע. היה אצלי מטופל שהיה אצל רופא סכרת המומחה ביותר, טייפ 1, שהתחיל איתו זולטופאי ועוד תרופה על סמך מחקרים שנעשים עדיין. אתה יודע, עמדנו מול אותו מטופל ונתנו לו את המענה ואמרנו לו, אתה יכול להמשיך, זה לא הטיפול המקובל היום, כן, זה נמצא במחקרים, כן, אנחנו יודעים את ההשלכות, הבן אדם היה בתת משקל, כמובן הזולטופאי היה במינון שהוויקטוזה שם לא עשתה שום דבר, סליחה שאני גולשת לפסים המקצועיים, אבל לפעמים גם רופא מקצועי נותן משהו, והמטופל בא אלינו למכון סכרת, וזה לא היה מקובל עלינו, אבל הוא המשיך את המעקב אצלנו, ואנחנו רק רצינו לוודא שהוא נשאר מאוזן, שהוא לא מייצר שום דבר, לא ממשיך לרדת במשקל, ושומרים עליו. והזולטופאי נעלם שם מהר מאוד מהטיפול, אבל אני אומרת שאנחנו כל הזמן נפגשים עם זה, גם רופא מקצועי של אלפי שקלים. אנדרי, אני רגע אסכם את הסוגיה הזאת, כי זו סוגיה אגב שהיא רוחבית לכל בכלל לכל האחיות המומחיות הקליניות, זה לאו דווקא לסוכרת. בסוף יש פה גם חינוך של אוכלוסייה, להסביר למטופלים מי אנחנו ומה הערך שלנו, וכן בסוף הממשק הוא גם עם רופאים. אני יכולה לסכם את זה באמת במשפט אחד, אני באה משורות הצבא,
הרבה פעמים חיילים היו מגיעים עם ייעוצים פרטיים של רופאים פרטיים מומחים בחוץ, והרופא לא קיבל את זה. אני לא ראיתי את החייל חוזר לרופא המקצועי הפרטי שהוא שילם לו כמה אלפי שקלים ואמר לו, סליחה, לא קיבלו את ההמלצה שלך, תחזיר לי את הכסף. אנדרי, כל עוד אתה איש מקצוע, קיבלת החלטות מושכלות, מבוססות ידע, מקצועיות, ואתה עומד מאחורי ההחלטות שלך כאיש מקצוע, אני מבחינתי רגועה ובטוחה וסמוכה שהמטופל בידיים טובות. לא חייבים לקבל את הכל. הקופה, אגב, זה לא קשור גם לשיקולים של אם זה אח או רופא נתן, יש פה גם שיקולים כלכליים של עלות מול תועלת, ולכן לא כל דבר יתקבל, וזה בסדר. אנחנו מבחינתנו בוונדר, הציפייה היא שסטנדרט הטיפול יהיה הכי גבוה שיש. אתה תהיה עם הידע והיכולות לתת את הטיפול בצורה עצמאית, להמליץ על הטיפול, סליחה, לא לתת אותו, אלא להמליץ על הטיפול בצורה... זה, ואתה צריך להגיד למטופל, אתה יודע, להיות ישר עם המטופל ולומר לו, זאת ההמלצה שלי, להסביר לו למה זאת ההמלצה שלך, מדוע זה חשוב, ולומר לו, בסוף ההחלטה היא החלטה של רופא המשפחה, כי הוא הרופא שלך, הוא הרופא של הקופה, והוא זה שהוא הקייס מנג'ר שלך, כמו הרבה מאוד דברים אחרים. כן, ולא עניתם לי על שאלה הראשונה, אם אפשר גם. שמה? סליחה? אני שאלתי באיזה נושאים פונים המטופלים. באיזה נושאים? כן. רוב הפניות. את רוצה לענות, ענת, או שאני אתייחס לזה? אנדרי, השירות עוד לא נפתח בוונדר, אז אני עוד לא יודעת. אבל אנחנו רואים כמה כבר פניות. אני מניחה שזה יהיה אותו דבר כמו שהם פונים אלינו בקופה. השירות שמבקשים, לפחות מהמעט פניות שאנחנו קיבלנו, חלקם זה בני משפחה, שמבקשים עבור ההורים. זה מתחיל מטיפול תרופתי בבית, עד הדרכה כוללנית, ממש אחות סוכרת שמגיעה הביתה, עושה אנמנזה מקיפה, אומדנים, בדיקה מקיפה, לרבות המלצות ותוכנית טיפול, והדרכה לכל מה שקשור למניעת סיבוכים, גם של המטופל, גם של המשפחה. אנחנו רואים גם, ואנחנו מאוד רוצים לקדם, לפחות זה מה שעשיתי עם אבא שלי, את אותה אחות מרחוק שאני יכולה להתקשר אליה ולהגיד לה, תקשיבי, נתתי לו X יחידות של אינסולין, אלה היו ערכי הסוכר שלו בבוקר בערב, מה את אומרת? להוריד, להעלות, לשמור, לצמצם. יש כאלה שירצו את הקונטיניוס הזה, את אותה אחות, שהיא זמינה להם בוואטסאפ או מרחוק, ומדריכה אותם, עכשיו תאכלו ככה, תעשו את המדידות ככה, זה היחידות האינסולין שתיקחו, זה המינונים שתיקחו, ובואו נשחק עם זה ימינה שמאלה. זה אני עושה עם אבא שלי והשירות הוא פנטסטי. זה מה שאנחנו רואים. ענת, אם פספסתי משהו אז כמובן... אני יכולה לתת עוד דוגמאות של מקרים כמו חולים אונקולוגיים שמתחילים את הטיפול ומלווה בסטרואידים. יש לי הרבה מטופלים כאלה. ששוב, כמו שלינדה אמרה קודם, אנחנו מכניסים אותם בין לבין ונותנים להם ייעוצים על חשבון הזמן שלנו בלי לנשום, כי זה דברים אקוטיים. אני חושבת שיש הרבה מטופלים כאלה שיצטרכו את העזרה גם ongoing למשך הטיפולים, ובין אם זה התחלות טיפול. הרופא משפחה נתן אינסולין, אבל המטופל לא רוצה לקחת אינסולין. אז הוא בא לרופא יועץ אחר ושואל אותו מה אני יכול לעשות אחרת. ואני רוצה לפתוח פה עוד קצת את היריעה. אנחנו אמנם כולנו פה בסכרת ומטפלים בסכרתיים אחרי שהם כבר הגיעו אלינו עם כל העניינים שלהם, אבל אני חושבת שלנו, ובוונדר אני חושבת שגם דיברנו על זה וגם אפילו הסרטנו על זה כבר, סרטוני הדרכה על נושא ההשמנה, נושא המניעת סכרת בטרום סכרת, נושא אנשים בהיריון עם סכרת והמשך מעקב אחרי הריון, מה לעשות. יש לנו המון עבודה במניעה, אז פה לדעתי זה יכול להיות ייעוץ יחיד ולא משהו מתמשך. אם אני רוצה, אם מטופל מבין שהוא פה בעודף משקל וכולם מוכרים לו תרופות של אלפי שקלים, עכשיו יש לנו שתי חגיגות, גם ויגובי גם מונג'רו שנכנסו, אנשים יוציאו אלפי שקלים על זריקות, יהיו כמה בודדים, אני מקווה שירצו גם לשמוע על הזריקה ולדעת אולי מה הם יכולים לעשות לפני שהם מוצאים את האלפי, אולי הם יעדיפו לשלם את ה-X כסף למפגש עם יועצת סכרת, לשמוע על הדבר הזה ואולי לקבל עוד דרכים להתמודד עם הטרום סכרת שלהם.
אני חושבת שיש לנו פה הרבה עבודה. אתם הראיתם קודם חברות גדולות כמו אמדוקס, לבוא ולהרצות לעובדים. אני בטוחה שכמוני יש פה עוד הרבה שמעבירות הרצאות על תרופות, הרצאות על אורח חיים. בוא נוציא את זה, בוא נוציא את זה החוצה, וגם נקבל תגמול כמו שצריך, וגם נשיק את הבשורה של וונדר לאנשים בחוץ, האנשים שהם לא מודעים שזה בכלל קיים. הם לא יבואו לקופת חולים להתייעץ עם האחות כשיש להם A1C6, אולי אפילו לא יתקשרו להגיד להם שיש להם A1C6, אבל אנחנו יכולים להנגיש להם את המידע הזה. אז זה ככה, מעבר לסכרת עצמה, גם יש לנו עוד הרבה עבודה במניעה של הסכרת לדעתי. אז מתבקשת כאן שאלה, אם זה מגוון רחב והשקעה של זמן מאוד שונה מבחינתנו כנותנות שירות, אז יש את הביקור החד פעמי לחבר ליברה לצורך העניין, ויש את הביקור של הדרכה מלאה להתחלת טיפול באינסולין וניטור סוכר, ויש את הדרכה של תבדוק אותי מאלף עד תו, תעשה לי המלצה. אני חושבת שזה ביקורים שונים לחלוטין, ואם אנחנו בכלל מדברים על טיפול מתמשך בביקורים ורצף טיפול, אני מניחה שזה גם מתומחר בצורה שונה. נכון מאוד, את צודקת מאוד מרינה. שום איזה מענה. הטיפולים והשירותים יתומחרו בהתאם למורכבות של השירות, לאורך השירות ולבחירות של האחות. אוקיי? מה זה אומר? לא דומה ביקור של אחות מוסמכת לאחות שמומחית סוכרת, אוקיי? ולכן אנחנו יכולים לומר לכם שהתגמול שלנו לאחיות הוא תגמול הולם, הוא תגמול שבהחלט מכבד את המקום, את המעמד, את המקצועיות ואת הסטטוס. הביקורים יחולקו לביקורים או קצרי טווח או חבילות של אחות מלווה לסוכרת, או ביקור חד פעמי להדרכה כוללנית. אנחנו נצטרך לבנות את זה, היה לנו חשוב להיפגש איתכם כדי לבנות את השירות ורגע להבין משמעויות של זמן, תשומות נדרשות וכולי וכולי. כמו שאמרנו בהתחלה, אנחנו מאוד נשמח לראות את כולכם וכולכן בתוך השירות הזה. תשאירו לנו פרטים ואנחנו כמובן ניצור איתכם קשר. אנחנו נארוז בסוף הוובינר הזה, בימים הקרובים, אנחנו נארוז את השירותים השונים ונתמחר אותם בהתאם, על מנת להביא לידי ביטוי את הערך המשמעותי של השירות שאתם מביאים לבית המטופל, גם למטופל וגם למשפחה הזו. במקרה הזה, במקרה של סוכרת, המשפחה או המטפל העיקרי הוא חלק בלתי נפרד מהמקום שבו האחות לוקחת בתפיסה הטיפולית בתוך הבית. אני גם רוצה להעלות כמה מחשבות. אני גילה, מומחית בסוכרת, אני רכזת סוכרת באסף הרופא. ככה, אחד הדברים שעלו לי מיד, אני מתמודדת עם המון מטופלים שמשתחררים הביתה עם אינסולין פעם ראשונה, אני המומחית היחידה, יש לי אחיות עם על בסיסי, אני יודעת בוודאות שהם לא מקבלים את המענה, מה שהם צריכים, ופשוט הולכים הביתה, ואם זה בשישי ובשבת. אני מעלה את זה, כי אני חושבת שזה אחד הדברים שצריך להיות בוונדר, כאופציה להזמין שירות אחות, זה must. וזה בכמויות, וזה בכל כמה שלא יספרו לנו, אני יודעת שהם הולכים הביתה, וכמו שענת כבר אמרה מקודם, יש חלק שרוכשים אפילו את האינסולין, אבל אם במהלך האשפוז לא עושים איתם את כל התרגול להזריק לבד, הם ימתינו עד התור למרפאה, ויבואו שבוע-שבועיים, אם לא יחזרו עם DKA בינתיים. אז זה אחד הנקודות אכילס מאוד שאני מתמודדת איתם. גילה, הערה סופר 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 חשובה, הערה באלף. אנחנו עושים את זה היום עם רמדיקס, לא בסוכרת, עבור מטופלים שמשתחררים מאשפוז לאשפוז ביתי. אחות של וונדר מגיעה
ומלמדת אותם איך לתת טיפול, בדרך כלל זה טיפולים אנטיביוטיים, ובדרך כלל זה צנתר בווריד מרכזי, וממש מטפלת ומדריכה את המטופל והמשפחה שלו לחיבור, לניתוק, להחלפה וכולי. חד משמעית יש מקום לשירות כזה למטופלים עם סוכרת, בין אם זה סוכרת חדשה, בין אם זה טיפול חדש שהוחלף במהלך האשפוז. הרי אנחנו יודעים שלפעמים הם מתאשפזים עם כל מיני סיבוכים, וכל הטיפולים שלהם משתנים לכל מיני טכנולוגיות ותרופות חדשות, לגמרי. ואיך לתפעל וזה את זה. גם, כן. השאלה, גילה, איך את חושבת שוונדר יכולה בעצם לגעת במטופלים האלה, לאתר אותם, באיזה צורה אנחנו יכולים להגיע אליהם, ובאמת להציע להם את השירות? הם לא חייבים, אבל לפחות להגיד להם, יש פה קדר של אחיות שיכול גם בבית החולים לפני השחרור, גם להגיע אליך הביתה וללוות אותך ביום יומיים הראשונים. תראה, בבית החולים היו לנו לא מעט תרופות וחברות תרופות שהציעו שירות אחות. ואנחנו כששמענו את זה, בהתחלה אמרנו, וואו, איזה כיף, זה יוריד לנו מהעומס. המטופלים קיבלו את המספר של החברה, עם אפשרות להזמין אחות סוכרת, להדריך על אותו עת אינסולין, או תרופה מסוימת, וזה לא קרה. אז פה זה לא קרה. אולי אפשר לפרסם במחלקות עצמן, להיפגש עם השיווק אחיות חייב- אחראיות. לי אסור בתי לפרסם, חולים לידה, שכרגע לא יסכימו כמו בוודאות. לא, שאת יודעת. זה תפקידה של החברה לשווק. לא זה אנחנו, שיווק, וונדר. ברור. כן, אז שיווק אנחנו. וונדר כן, אני באמת הרבה זמן חושבת על זה, שלא רק זה שאחות צריכה ללכת הביתה וללמד אחרי השחרור, ולראות איך הוא מזריק, אלא לראות איך הוא מאחסן אין את כזאת האינסולין. אופציה בקופת חולים, אין. זו אחת אין, הבעיות. לא, זה כן. משהו שלא קיים, לא סתם לא, אני זה לא מעלה את נכון. זה. יש ביקורי בית בקופת חולים, אחיות כן מגיעות הביתה אבל לא בקופת לא, להזרקות של לא הדרכות אבל לא בלי בצורה אינסולין. מסודרת כמו מיקי, שמדובר לא כאן. לזה. לא וגם לא לאינסולין. מספיק מהר, וגם לא לא להזרקת לאינסולין. אינסולין, אני מסכימה מיקי. איתכן, הם אבל יחכו בוא, למכון סכרת, זה לא אני מעניין. מסכימה ממש לא איתכן, אבל להגיד לאינסולין. שזה לא קורה לגמרי, אז בואו, הסיפור בואו לא הוא, נגזים. טוב, הסיפור מיקי, זה לא קורה הסיפור לגמרי. הוא, לא אני קורה רק לגמרי. באמת אחדד את זה, הסיפור הוא, מיקי, את צודקת, יש האחות בקופת החולים נותנת מענה, הסיפור הוא המהירות שהקופה מגיעה לבית של המטופל. אני עכשיו, מסכימה איתך. כשזה מטופל סוכרתי, אי אפשר להגיד אנחנו נחכה יום, יומיים, 3 עד שהאחות תגיעה. בדרך כלל, למטרת נכון, אינסולין, זה הזמן, בין למטרת 24 הזרקת שעות תראי, אינסולין, בשביל זה ל-72 יש שעות. את הרצף טיפול. אתם אז שכחתם שיש דבר בדיוק. כזה. לא, לא שכחנו, מיקי. אז הסיפור הוא אני, הרצף הטיפולי. זה מה מיקי, שאנחנו מדברים. אנחנו עושות רצף טיפול, אנחנו כל כן, הזמן אני עוסקות בזה. מתקשרת, נכון. לאחיות כן, הקהילה. טוב, אז אבל יש בואי הרבה נסיים את בעיות. זה. אנחנו לא אוקיי. נפתור את זה עכשיו, אני רק רציתי זה להעלות חומר למחשבה, את גילה, תודה הנקודה. רבה. בדיוק. ועוד התייחסויות? דבר, כן. גילה ומיקי, זה לא קורה בכל מקום, לא, אבל נכון. אני אגיד לך מסכימה. משהו. זה משהו שאנחנו יודעים אולי בגלל שלדוגמה במאוחדת או במכבי יש פחות מבוטחים, או בלאומית אולי יש נגישות יותר לביקורי בית ויותר מעקבים, לא יודעת, אולי. אבל גם יכול להיות במאוחדת במקומות שאין מספיק משאבים, אז יכול להיות שגם מחסור לשירות הזה. זה נכון, יכול להיות בכל זה סקר מקום. שוק שאתם צריכים לעשות, אושרת, כי בדיוק, אני זה מה מסכימה שאני איתכם. אומרת, כן. אבל גם אולי מה שכן אני שומעת, שיותר מאז שהתחילה אושרת לדבר, היא גם מזכירה יותר את הגריאטריה. שפה נכון. אני חד כבר משמעית. יכולה להגיד לך שאולי כדאי גם לצרף את המומחים בגריאטריה, כי יש להם גם ידע בתחום בצורה אחרת. זה דבר אחד שעלה לי בראש תוך כדי, כי אני אישית, אני עושה ממשק עם האחים הגריאטריים, ואנחנו פשוט מגיעים ביחד לתוכנית הפרפקט של הפרפקט למטופל הגריאטרי. זה דבר אחד. דבר שני, אני חושבת שפשוט היצירת קשר, שאני עוד פעם אומרת, המטופלים שאתם צריכים, מה שאני שומעת ממך, שיותר מטופלים שהיו באשפוז והלכו הביתה. שמצד לא, שני, אין לא, לא, לכם לא. ואין לנו גישה למטופלים שנמצאים בבתים, שהם אולי
נקראו פעם מרותקי בית, ועכשיו הם אפילו מרותקי מיטה. ואז נכון. איך אפשר להגיע למטופלים האלה? אני אגיד לך איך. אני אגיד לך איך. קודם כל, אני כמובן מתייחסת למשוחררים מאשפוז, אבל חד משמעית שהנפח הכי גדול הוא בכלל בקהילה ולא באשפוז, זה ברור לחלוטין. אז זה אחיות עבודה שצריכה גריאטריה, כן לעשות. אחיות גריאטריה, בושרה, הערה מצוינת, זה כבר בתכנון. וגם אני נפגשתי עם מומחית אחיות ראשוניות בגריאטריה, ומומחיות של רפואה ראשונית. ובהחלט אנחנו נקדם את זה גם איתם. איך אנחנו מגיעים למטופלים האלה, בדגש גם על האנשים המרותקים לבית או למיטה? פעם אחת אנחנו פוגשים הרבה את בני המשפחה, שהם אבודים, והם צריכים את המעטפת, הם דואגים, והם צריכים את רוצים הכי הסבל. טוב עבור ההורים שלהם. אז זה לקוח שהוא מאוד מאוד משמעותי, אנחנו רואים אותו גם בוונדר. ושתיים, יש לנו עוד כמה כיוונים עם חברות, ארגונים שבאים במגע עם המטופלים האלה, ואולי דרך זה לשווק את הפעילות של וונדר. עכשיו, מספיק שהמטופל או המשפחה ידעו שיש וונדר, ויש להם יכולת לקבל שירות 1, 2, 3, זהו. בזה זה נגמר. מי שיצטרך ידע לשלוף את וונדר ולקרוא לוונדר. ומכיוון שזה אפליקטיבי, אז מאוד קל להשיג אותנו ולמצוא אותנו, אם זה בגוגל ובין אם זה בהורדת אפליקציה. אבל הפצת הבשורה זה אחריות של כולנו. כל מי שירצה לקחת חלק בפעילות וירצה שהוא יצליח, כי ההצלחה של וונדר זה הצלחה שלכם, זה הצלחה אחת, ככה אני רואה את זה. כולנו נצטרך לשנס מותניים ולהפיץ את הבשורה. בושרה, אני אסגור ואומר יש לי הרבה מאוד חברים פיזיותרפיסטים, חבר'ה מקצוענים, באמת, באמת מלח הארץ. היום כל בן אדם שאני אפגוש ברחוב, לא יודעת אם 90% מהאנשים שאני אפגוש ברחוב, יודעים שהם יכולים להזמין פיזיותרפיסט פרטי. הם גם יודעים איך משיגים פיזיותרפיסט פרטי. ואני שואלת כל הזמן את עצמי, בחושך בלילה עם עצמי במיטה, איך יכול להיות שמרבית תושבי מדינת ישראל לא יודעים שיכולים להזמין אחות פרטית, ולא רק שהם לא יודעים שיכולים להזמין אחות פרטית, הם לא יודעים גם מה אחות פרטית תיתן להם בבית, למה להזמין אחות פרטית. ובדיוק מאותה הסיבה שהאחיות לא יודעות לקדם את עצמם, בדיוק מאותה סיבה. מיקי, הגיע לא הזמן מכירות את זה. שנעשה שינוי, אז בואו נעשה את השינוי הזה ביחד, בשביל זה אנחנו פה. עכשיו, אני אני אומרת מציעה לכם, משהו, אושרת. בבקשה. האם חשבת פעם, אוקיי, ענת עכשיו יוצאת לדרך לתת שירות למטופל. עד שתגיע, הוא בסך הכל יודע שאחות בשם ענת מגיעה אליו, נכון? לא. ענת דיברה איתו בטלפון. ענת דיברה איתו בטלפון והסבירה לו מה הוא הולך לקבל. אבל עכשיו, כך תוך כדי, פסקה קצרה, מי זו האחות שהולכת להגיע אליך? הוא יודע, זה באפליקציה. באפליקציה. באפליקציה יש גם תמונה, בושרה. לא רק וזה, גם תמונה של האחות ומי. אחר כך נתאפר, זה בסדר. זה כמו הוואבר. אנחנו מוכנים לעשות את ההסמכות שלך ואת הצילומים, הניסיון בושרה. שלך. הכוונה זה שלי, כמו הגט הכוונה טקסי. שלי שיכול להיות שהלכה לתת שירות ספציפי, אבל על הדרך, תוך כדי שקרה משהו, הוא גם יתייחס לעוד דבר שהוא רצה להעלות אותו בשביל גם להתייחס אליו. אז לדוגמה, אוקיי, נכון שאנחנו מומחיות בסוכרת, אבל יכול להיות שעוד גם אחות שיש לה מומחיות בפצעים, יש לה מומחיות בסטומה, יש לה מומחיות בעוד ועוד ועוד, אז זה דברים מאוד חשובים פשוט להנגיש שהם יודעים מה אחות אחת תוכל לעשות. בושרה, אני זוכרת שאמרתי בתחילת הוובינר, שהאפליקציה יודעת להציע לאותו מטופל מספר אחיות. כל אחות את יכולה להיכנס, את רואה את התמונה, ואת רואה תקציר של מי היא, מה הידע שלה, מאיפה היא מגיעה, איפה היא עבדה. הוא יודע מי האחות שמגיעה אליו מבחינת הרזומה שלה. מעבר לזה, אותה אחות יוצרת קשר טלפוני ועושה איתו תיאום ציפיות לפני הגעה, כך שהביקור הבית לכאורה הוא הגרנד פינאלה של כל התהליך הזה. ובדרך כלל גם הגרנד פינאלה זה נראה טוב, כי שביעות הרצון מאוד מאוד גבוהה.
כי האחיות באמת מייצגות את המקצוע בצורה מעוררת השראה והתרגשות מבחינתי, בחוויה שלי כשאני רואה את שביעות הרצון ואת המשאבים שאנחנו מקבלים מהמטופלים. ואנחנו מזמינים אתכם לבוא ולהצטרף אלינו, לעשות את הדבר הזה ביחד איתנו, שאנחנו כל כך רוצים לקדם את הנושא החשוב הזה של עולם הסוכרת. אני רוצה להציע עוד שתי הצעות, אם אפשר. בבקשה, אפשר, מיקי. אושרת? בטח. אני למשל, סתם בגלל שזה נוגע אליי אישית, חושבת למשל על הנושא של דיורים מוגנים בבתי אבות. כן. זה אחלה פלטפורמה, אימא שלי פשוט נמצאת באחד כזה, וזה אחלה פלטפורמה לשיתוף פעולה מדהים, שלא קשור לקופה ולא קשור לכלום, יש שם גם בני משפחה, אחלה פלטפורמה להיכנס אליה כי זה חסר. אני רואה בדיור המוגן שאימא שלי גרה. זה מקום אחד. ועוד מקום אחד, שלצערי הרב לא קורה אצלנו, לצערי הרב מאוד, אני חושבת שלמשל השיתוף פעולה של אחות סוכרת, בטח אחות מומחית סוכרת, עם אחות מומחית פצע, זה שוס שאולי גם הקופות פעם יאמצו, אולי ילמדו מוונדר, אם וונדר תאמץ את זה, ויאמצו את זה. כי זה המטופל עם הפצע הסוכרתי הוא המטופל הכי, הכי, הכי מוזנח, מורכב, הכי על הפנים. אני לא יודעת גם אם הוא יוכל להגיע לוונדר, בגלל המצב הסוציו-אקונומי, אפרופו מה שענת אמרה, אבל אם נוכל לתת לו את הכיסוי המלא, גם סוכרת וגם אחות פצע, נראה לי שהוא הרוויח מכל העולמות. ככה אני רואה. קודם כל רעיון מהמם, אני ישדרג לך אותו עוד יותר, ואני גם אתן את הקומבינציה שאמרה קודמתך, של אחות הילה. סוכרת עם אחות גריאטריה, לכל מה שקשור למיצוי זכויות, מהמם. לליווי, להכרה. אני חושבת שהחיבורים האלה הם לא קורים בשום מקום, מהמם. וזה מהמם. דיורים מוגנים, התחלנו לחשוב לכיוון. מהמם. אני אשמח לדבר איתך, מיקי, ככה בפרטי, אם תוכלי לעזור לי ולתת לי רעיונות איך אני פורצת את העולם הזה של דיורים מוגנים, כי אין ספק, שאלה בושרה איך מגיעים, שם נמצאים המטופלים שהם הלקוחות הטבעיים שלנו. יש לי עוד רעיון. גם בבקשה. לי יש. אפשר לשלב איזה עוד כיף, מה קורה פה זה ב9:30, כן, זה 10 ברכה בלילה? של רעיונות, פתאום ציפינו לזה. נפתחתם, כן, קדימה, אני מומחיות, רושמת. זה השעה שנפתחים הרעיונות. מהמם, אני רושמת, צ'קרות. אתם רואים, אמרתי לכם שאני אכתוב כל דבר שאתם אומרות. אני אומרות, חושבת כן. שקבוצות תמיכה בהמשך, על ידי אחיות מומחיות, שיש לנו הרבה ניסיון בעניין הזה, יכולות, את יודעת, בהמשך אולי, להיות ממש פלטפורמה, גם אפילו בזום. יש גם המון אחיות שעוסקות בכל מיני תחומים, לא רק עם סוכרת ובעיות רגשיות, כמו מרים שפיגלמן, אני חושבת, יש המון המון פלטפורמות של באמת שיתופי פעולה. אחיות כמו מיקי, CBT, כל מיני דברים כאלה שהם גם סוכרת וגם תחומים אחרים. זה גם רעיון שאפשר ליישם אותו. מהמם. אפשר גם... ייעוץ בבקשה, שינה. בלה. ייעוץ שינה. ייעוץ שינה, בהחלט. כן? בלה, רצית לומר משהו. כן, אז נעים מאוד, בלה, מומחית סוכרת במכבי, מחוז שפלה. יש לי, קודם כל, האם אתם פונים גם לאוכלוסייה דוברת רוסית? כי אנחנו גרים במדינה עם 3 שפות, גם המגזר הערבי וגם המגזר הדוברי רוסית. הם לא השתמשו, לפחות ממה שאני יודעת, ויש לי הרבה התעסקות איתם, הם לא יפנו לאפליקציות שכתוב בהם בעברית. וזה לא הופך אותם לאנשים עם מצב סוציו-אקונומי שהם כאילו לא השתמשו, הם מאוד מחפשים את הפלטפורמות, הם דווקא והילדים שלהם. מאוד מאמינים ברפואה פרטית, מאוד, אבל זה חייב להיות מונגש להם בשפה שלהם. אבל גם זה יכול לבוא דרך הילדים שלהם, בלה. שוב, תלוי מי הבן אדם. יש הרבה אנשים שכאילו עצמאים, ומחפשים את והם השירות מאוד בעצמם. טכנולוגיים, ומאוד בלה. רוצים מידע. רעיון כן, זה מצוין. דבר ראשון. דבר שני זה לפנות לחברות סיעודיות,
כי יש היום הרבה חברות שהן גם בעצם הן חצי פרטיות, אם לא 100% פרטיות, ולא כולם שם אגב סיעודים דמנטים מרותקים למיטה בבית, יש דווקא הרבה מאוד שככה עצמאים, חצי עצמאים בבית וצריכים את העזרה, וגם יש הרבה שם אנשים אגב בחברות האלה של אנשים קשישים שהילדים שלהם גרים בחול, והם ממש רעבים, כאילו הם מוכנים באמת שיטפלו בהורים שלהם 100%. והדבר השלישי שרציתי, רגע שכחתי מה רציתי להגיד. טוב. רעיונות יפים, תודה רבה בלה. אפשר להגיד משהו? בבקשה. אתם שומעים אותי? ממש חלש. כן, אז אני... שמי אסנת, אני מומחית קלינית בסוכרת, גם בקהילה וגם בבית חולים. מה שגילה ציינה, אני מאוד חובה את זה גם לגביי, אנחנו משחררים מטופלים, התחלות טיפול באינסולין, ואני יודעת שזה יהיה קטסטרופה, צעד אחד אחרי השחרור, אז אני פונה לקופות החולים, למומחיות שם, אנחנו מנסים לעשות, אבל חסר גוף שיעשה את הממשק הזה. אם משתחרר מטופל ביום שישי, ועכשיו יש ערבי חגים, אני כבר יודעת מה הולך לקרות. אז אני יודעת שבפליאטיב קר יש ארגונים שעושים את זה. אני מציעה לכם כארגון לתת את השירות הזה לבתי החולים, להציע לבתי החולים שירות כזה, להציע דרך קופות החולים, כי אני מרגישה, לא דיברתם על זה, אבל אנחנו קצת גונבים את המטופלים, הם משלמים קופות חולים, הם משלמים ביטוחים, למה שלא ניקח את הכסף הזה מהביטוחים שלהם? למה הם צריכים לשלם? למה הרפואה עוד פעם לעשירים? אני מבינה, מי שיש לו, וזה סדר עדיפויות סבבה, אבל אנחנו פוגשים את המטופלים האלה, ולרוב מי שיש לו יודע להסתדר, עם הוונדר, בלי הוונדר, אבל מי שאין לו, לא יודע להסתדר, וגם לא יהיה לו את הכסף לשלם. אז תנסו לפנות דווקא לאלה שלמעלה. נכון, לשב"נים. ככה אני חושבת, תפנו לבתי החולים. אנחנו נמצאים בתהליך כזה, אבל זה רעיון... למה הם לא נותנים את השירות הזה? אין לי בעיה שיהיה וונדר לאלה שיכולים, אני ממש אשמח לעזור בזה, אבל תציעו את זה, תיקחו את הכסף משם, מהמונופולים האלה הגדולים, ותביאו אותם לאזרח הקטן הזה, שאני עומדת מולו ואני נבוכה. ממש, אני אומרת לך את זה בדמעות. כמו שהם הזכירו פה את הכף רגל הסוכרתית, זו אוכלוסייה סוציאלית קשה, שגם אין לה אחרי קריטה לאן לחזור. זה סיפור עם העובדות סוציאליות, להתארגן, לאן הם חוזרים. זה פשוט, תיקחו את הכסף מבתי חולים ומקופות החולים, שמבזבזות כסף לפעמים על שטויות. תאמיני לי, פרסומים, אני לא יודעת, אני מדברת מהבטן היום, אבל זה פשוט, זה נשבר לב שאתה רואה את זה. תודה אסנת, אני רשמתי בפניי, גם נתת לי פה עוד הסתכלות. אני גם יודעת שיש ארגונים, אני זוכרת שישבתי עם מומחיות בפליאטיב קר, הם הסבירו לי שיש ארגונים שאחר כך ממשיכים, כמו איזה הוספיס כזה, או תחפשו כזאת פלטפורמה, זה יהיה מצוין. לדוגמה, אני עובד באיכילוב, ויש להם איזושהי חברה, שהם בעצם מציעים שירות אחר כך אחות ליווי אחרי אשפוז, משהו כזה. אז לדוגמה, לקחת לעשות איתם שיתוף פעולה, לדוגמה, שאותה אחות... אנחנו מכירים את זה, בהחלט, אבל אנחנו לא רוצים עוד ליווי של אחות. וונדר עושה את זה ללא קשר. אנחנו פה כדי לייצר את האקס פקטור בעולם הסוכרת, את השירות הסופר מקצועי בעולם הסוכרת. כן, אבל לדוגמה באשפוז, אם הם ידעו שיש דבר כזה, המטופלים שמשתחררים ויש אפשרות... אנחנו נבחן את זה, אנדרי, דיברנו על זה, אני מבטיחה, רשמתי את הכל, אנחנו נעשה, יש לי הרבה שיעורי בית. אפשר גם לקחת כסף מחברות אולי תרופות, מחברות זה, תחשבו אולי לקחת כסף מהם, אתם רוצים שהאחיות ידריכו והטיפול באינסולין הזה יצליח? תנו לנו כסף לוונדר, ואנחנו ניתן את זה, כי אם אחות מצוינת, ולמטופל זה יעלה פחות.
את אומרת אנחנו שהם רוצים נקבל, להכניס אני לא, תרופות סוכרת חדשות. כן, סתם ככה, תציעו להם את זה. רשמתי. נכון, אם נרשם טוז'או או נרשם טרגלודק, ואותה חברה מעוניינת שיקדמו את המוצר, אז מבחינתי ללכת, וגם ככה, כאילו, אני עושה ווין ווין, כאילו, מבחינתי. כי לדוגמה, כשאנחנו רושמים אצלנו, כשאני רושמת טוז'או בתוכנה, אז ליד, כאילו, יש לי בפינה, כתוב שמה שהמוצר הזה מחברה כך וכך, אתם יכולים לפנות אליה. כן. אז בנוסף, בוא נגיד, אתם יכולים לפנות לסנופי או לנובו או ללילי, שמתחת, אז יש לכם, בוא נגיד, עוד גורם תומך, וונדר. זה משהו אני לא שמאוד רואה יעזור. שהכללית מוסיפה את זה, כי בכללית לא לא יודעת, בואו רשום גם את נראה, ההערה יש פה הקטנה עכשיו, הזאת אנחנו בשלב שאצלכם. הרעיונות, אנחנו יש אחר כך להם נתחיל אפשרות. לבחון אותם, אבל אני מבחינת... יש מדיה גם, ענת, יש מדיה. לא, מדיה זה משהו אחר, אני מדברת על מחשבי הקופה. לא, אני מדברת על מחשבי בסדר. הקופה. אצלנו למשל זה כתוב שאפשר כאילו לפנות או לשים לב שיש בוא נשים ברקוד על האינסולין שתסרוק ותקבל בוא נגיד 10 טון. אז לא, יש בסדר גמור, אתם גם יותר מתקדמים ואתם כבר נותנות מרשמים לא יודעת כמה זמן, ואצלנו אני לא. רוצה לשאול אתכם, אני אם רוצה הייתי... להגיד לך, ענת, אנחנו נותנים מרשמים בשנת 2015. אז אני אומרת, הכללית שזה הקופה הכי אני גדולה, רוצה רגע היא לשאול עדיין אתכם לא רגע, נמצאת שם, אבל בסדר. אני רוצה ברשותכם לשאול רגע שאלה. אם הייתי, נתתם פה את הקומבינציות של אחות פצע עם אחות סוכרת וגריאטריה וכולי. אם הייתי משלבת שירות שכולל אחות סוכרת ועובדת סוציאלית, זה נפלא. משהו שיתפוס? מעולה. מיקי, למה את עושה ככה? בעל הזמן. דיאטנית. דיאטנית גם דיאטנית מצוין, וגם אחות עובדת סוכרת סוציאלית. ודיאטנית זה מעולה. כן. אני זה מה חושבת שנקרא מכון כאיזשהו אקט סוכרת תהליכי, מתהלך. בהחלט כן. זה מכון סוכרת מתהלך. כן. אוקיי, רשמתי לי. רציתי להגיד שפושרה בדיוק העלתה לי את הרעיון השלישי שרציתי בבקשה להציע. בלה, יאללה, קדימה, תני. אומנם כרגע המודל שלנו כמומחיות במכבי הוא מאוד מאוד מוגבל, כולם יודעים את זה, אנחנו מסופחים רק לרופאים שסיפחו לנו וכביכול מוכנים לשיתופי פעולה. בקיצור, אף אחד לא מכיר אותנו במכבי חוץ מהרופאים שסיפחו אליהם. ואז אני מגלה ככה על הדרך, אגב מקופות אחרות בלי שמות, של רופאים עצמאיים, אין את זה לדעתי בכללית, זה רק במכבי ומאוחדת. יש היום בכללית? אוקיי, אני יודעת פחות את המודל העצמאי של רופאים בכללית. רופאים עצמאיים ששוכרים כמובן קורת גג, משלמים את הכל, והם עבודים מבחינת יכולת לנהל חולים סוכרתיים. הם רוצים את העזרה הזה, אין להם עזרה, ובינינו גם כשהם שולחים לאנדוקרינולוגים הם לא תמיד מקבלים את המענה, כי החולה לא זז ב-A1C שלו, הוא פשוט נשאר. יהיה נכון. ואז מה קורה? למה יש להם אינטרס? כי הם מקבלים על הראש על זה, הם מקבלים על הראש שהחולים שלהם לא מאוזנים. אלא את יכולה לחבר אותנו לרופא אחד כזה או שניים שאני אדבר איתו ויבין בדיוק איך אפשר לייצר את שיתוף, קודם כל רעיון מדהים, לא חשבתי עליו. הם מאוד רוצים, אבל הם גם לא... אבל אני צריכה את האחד, שתיים הקואופרטיבי כדי לפרק את הדבר הזה ולהבין לעומק איך אנחנו מייצרים פעם אחת לו ערך ופעם שנייה את השלם הזה בתוך וונדר. את יודעת להמליץ לי על רופא אחד, שתיים שהם קואופרטיביים, שאת אומרת וואו, זה יכולה להמליץ לך על כמה כאלה. כן. כאילו הציעו לי ולא הסכמתי. כאילו אני חושבת, אני בטוחה שמי שנחשף לעבודה עם הרופאים ובאמת קואופרטיביים, כאילו הם באמת צמאים לעזרה הזה. אגב, אני תמיד במכבי כל פעם מגיעה להנהלה ואני אומרת, תספחו לי את הרופאים שרעבים לעזרה שלי. אני לא רק אלה שאומרים, טוב, אני אשתף פעולה, שבאמת רוצים, וכמובן בהתאם הם גם עושים את כל מה שאני אומרת, כי זה לא כי אני חושבת שרק אני יודעת, זה כי אני באה כמו שאמרת, עם המומחיות שלי, והם בעצם עבודים, רופאי משפחה הרבה פעמים עבודים. כי יש לזה ערך מוסף, בדיוק את מה שחסר, את הנקודה החסרה. בדיוק. בלה, זה רעיון מצוין, אני מאוד אשמח לקבל ממך שם שניים של רופא,
רופא עצמאי, זה חייב להיות רופא עצמאי ולא שכיר של הקופה, הרוב ככה, זה לא צריכה להיות בעיה, כדי לנסות ולראות איך אנחנו מייצרים שיתוף הפעולה, כי אני חושבת שזה שיכול להיות שיתוף פעולה מעולה. נכון. אני אנסה ודרך למצוא לך הרופאים, גם המטופלים בכללית. של הרופאים, אנחנו יכולים לייצר טראפיק עבורכם כאחיות סוכרת. על אותה פלטפורמה אפשר גם לחשוב על הריון וגינקולוגים. כאן משמעי. וואו, טוב, תראו, קודם כל יש מלא לך הרבה רעיונות, עבודה. אני מילאתי 2 עמודים, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אצלי התמלאו 2 עמודים עם המון המון רעיונות, שאנחנו צריכים רגע שנייה ביחד, הצוות שלנו, אורטל ורבקה וענת, שנייה רגע לשבת דקה ורגע לעשות לו סדר ולארוז אותו, אבל נתתם פה כמה רעיונות מדהימים, אני רוצה שתצטרפו אלינו, זהו, החלטתי. כאילו אני ממש, זה פעם ראשונה שיש לי וובינר כזה שאני מרגישה כבר שאני מכירה אתכם המון זמן, לא יודעת למה, משהו באינטימיות, אולי בשעה, אולי בפתיחות של השיחה. חכי, לא כולם עוד הגיעו. לא, אבל יש פה להכיר עוד. משהו, אורטל תסכים איתי, נכון אורטל? יש פה משהו בשיחה שהוא מאוד מאוד אינטימי שלא היה לי בעבר. כאילו אני מרגישה שאני מכירה אתכם הרבה שנים, אולי בגלל שכולנו מדברים מסוג של כאב, שמלווה אותנו בעיסוק המקצועי שלנו יום יום, או בחיים האישיים שלנו, במקרה הזה חשפתי את הסיפור של אבא שלי. הייתי מאוד מאוד שמחה, או שתשלחו לנו וואטסאפ, רבקה עכשיו תעלה שוב את הפרטים, או שתשאירו בלינק את הפרטים שלכם, ללא התחייבות, שום דבר, אנחנו ניצור איתכם קשר, תרצו, תצטרפו, תרצו לתקופת ניסיון, תקופת ניסיון, תרצו לפיילוט, כנסו לפיילוט, מה שאתם רוצים. אנחנו פתוחים להכל, אנחנו מבינים שלפעמים יש חששות בתחילה של שיתוף פעולה, אבל אני מבטיחה לכם שאתם תהנו משיתוף הפעולה הזה, וזה ייתן לכם הרבה מאוד ערך לקריירה ולחיים המקצועיים שלכם. כי זאת הסיבה שהצטרפתי לוונדר. אז אני מאוד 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 מאוד, הנה רבקה עכשיו פרסמה גם את הנייד שלה, אתם מוזמנים לרשום. ואנחנו נהיה איתכם בקשר, ועד אז אני קודם כל רוצה... אני רוצה לומר תודה גם לענת המדהימה שליוותה אותנו מקצועית ועזרה לנו להגיע אליכם ולהזמין אתכם. לרבקה, לאורטל, לשרון, ליניב, לשלומי, לעידית, לכל מי שנמצא בוונדר ובאמת יש לו נגיעה בוובינר המדהים הזה שאני מאוד מאוד נהניתי בו. ובאווירה אופטימית זו אני רוצה לאחל לכולנו שנה טובה של בשורות טובות, של הצלחות, של חיוכים, של שקט, של רוגע, של נחת ושל המון בריאות, ואני ממש ממש מקווה שאנחנו כולנו בוונדר נדבר איתכם בהמשך, ואנחנו נראה אתכם חלק מהפעילות שלנו. אז באמת תודה על הזמן שהקדשתם לנו, ושיהיה לכם לילה טוב. תודה רבה. שנה טובה. שנה טובה, תודה רבה. ביי ביי.